הלוחמת האחרונה, ובזה נסיים. כן, לוחמת, לא לוחם. כל הזמן אנחנו רגילים לדבר על לוחמים, ועכשיו לוחמת. קרן יעקבי. קרן יעקבי, אמא יפה, יושבת באולם, ואני מתרגשת מאוד שהיא נמצאת פה. אני בטוחה שהיא עוברת טלטלה קשה מאוד. קרן נולדה בנתניה, למדה ביסודי שם, והגיעה אחר כך לתיכון, כי ההורים עברו יחד עם המשפחה לויצמן בחדרה. היא למדה במגמה מזרחנית ותקשורת. עכשיו היא התגייסה למשטרה צבאית. תחשבו על התמונה של קרן פה. קרן מדהימה ביופייה. אתם תכף תראו. אבל בחרו לייצג אותה עם קסדה, עם הסוואה. קרן היא הייתה החיילת ההרוגה הראשונה של צה"ל, שקראו לה המטוליסטית. היא נשאה נשק מאוד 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 כבד, מטול שפוגע בכל מיני נקודות, וזה לא כל כך היה קל לשאת את זה. כשקרן הייתה תלמידה, היא מימנה מכספה. היא עבדה בעם הדרך, ובזמנו הייתה מסעדה שקראו לה יוט ותה. אני לא יודעת אם היא עדיין קיימת. וקרן עבדה וחסכה כסף, ומימנה שיעורי נהיגה, ומימנה נסיעה בסוף כיתה י"ב לפני הגיוס לצבא, טיול ליוון. היא אהבה לרקוד, לרכב על סוסים, לעשות ספורט, וכל הדברים היפים שכולם רוצים. היא התגייסה למשטרה צבאית, שאלו אותה לתקופה מסוימת, לקחו אותה למשמר הגבול, ואז הציעו לה לעבור קורס קצינות, והיא אמרה, עד שאני לא אקבל תעודה של לוחמת, קרבית, אני לא מוכנה. מה היא הייתה ושירתה בסחלב, יחידה מיוחדת שהוקמה על רקע כל האירועים שהיו באינתיפאדה, הייתה גם סייפן וגם סחלב, וקרן, ועכשיו סייפן נסגרה, היא הייתה בסחלב. אני גרה גם בנווה חיים. יש גן על שם קרן. אתמול, הגן שעשועים, הגן הזה, במרכז השכונה, אתמול אמרתי, אני עכשיו חייבת לעשות צעידה לגן של קרן. בא לי ממש לבכות. לעבור דרך הגן של קרן. עמדתי מול השלט. זה היה אחר הצהריים, אמרתי, קרן, מחר כל שכבת כיתות י' ידעו מיד. כולם יכירו את פועלך ואת הקורבן שנתת. קרן הייתה בחברון, שירתה בחברון, באזור מערת המכפלה. ושם יש אירועי פח"ע, פעילות חבלנית עוינת, הסתות, גם המתנחלים עצמם לא טומנים ידם בצלחת מקריית ארבע, מחברון. וקרן הייתה צריכה לעמוד במחסומים, לאשר יציאות, להתנגד ליציאות, והיא הייתה צריכה להיות חזקה. וכשקרן הייתה חוזרת הביתה, אמא הייתה רואה על הגוף של הסימנים כחולים. על הידיים, קרן, מה זה? אז היא אמרה, אמא, עזבי, זה הכל שטויות, הכל שטויות. אתם יודעים למה? כי לפעמים המתנחלים כעסו עליה, כי היא ממלאת את התפקיד הצבאי, את ההוראות שהיא קיבלה להתנגד למעבר במחסום, ומתנחלים יקרו אותם. הרגשה נוראית.
אמא לא ידעה בכלל שהיא משרתת בחברון, היא חשבה שהיא בשנלר, מחנה צבאי בירושלים. 20 וכמה ימים, קרן לא באה הביתה. היום כל חייל בא יום חמישי, סופש. קרן לא באה, 20 וכמה. אז יפה אומרת לבעלה יגאל, תקשיב, אנחנו חייבים לבקר את הילדה, אני לא יכולה. עם הבנות, יש לה את מעיין ומורן, לא טעיתי, נכון? ואני רוצה לבקר את הבת. עכשיו, יגאל ידע, האבא ידע שהיא משרתת בחברון, הוא לא גילה, הוא לא רצה שאמא תדאג. לא הייתה ברירה, אמרה, אני לא מעניין אותי. אנחנו הולכים לראות את קרן. ואז הוא אמר לה, וכשהיא באה לשם, היא באמת נחרדה. ואני עושה את התוכנית בקאמפ הרבה מאוד פעמים. יום אחד אמרתי לעצמי, שנה שעברה, דינה, לא יכול להיות שאת לא תסעי לחברון ותראי איפה היא נהרגה. אני אשבעת לכם, אין לי מושג מאיפה היה לי האומץ. תפסתי חבר שעובד איתי, אמרתי, אתה לוקח אותי, אני לא נוהגת עד לשם. הגענו למערת המכפלה. חבר'ה, עברו 15 שנה, היא נהרגה ב-12/12/2002. כן, הגענו למערת המכפלה. ואני לא יודעת איפה, אני יודעת שקוראים למקום עיכול 160. תפסתי חייל משמר הגבול. אמרתי, תגיד לי, אולי אתה יודע איפה בדיוק נהרגה קרן יעקבי? עכשיו, חבר'ה, זה חבר'ה צעירים חדשים, הם לא יודעים מי זאת קרן, זה היה לפני 15 שנה. הייתי בשוק. קרן יעקבי, הגיבורה הזאת. סעי ככה. עכשיו, הוא לא היה יחידי. כולם באו סביבי, למה את שואלת? אמרתי להם, אני עושה פעילות הנצחה לזכרה, ואני מרגישה צורך שאני חייבת להיות פה. הסביבו לי, ואני לא מבינה איזה אומץ היה לנו לנסוע בתוך הסמטאות הצרות של הערבים העוינים, והנה אותו יכולים גם להרוג אותנו. ואז הגענו לרחוב סמטה צרה, ועל הקיר מצד אחד, בואו נראה את התמונות, הנה, אנחנו רואים, ואמרתי, אני אצטלם שיאמינו לי. טוב, אני משנה. וכאן, פה בתמונה, עיכול 160, וכאן העמדה. עכשיו, קשה לי להגיד איזו התרגשות עצומה. מה קרה? בלילה שקרן נהרגה, היא הייתה אמורה, יחד עם חייל, מאור כלפון, לצאת לסיור, הם היו בתוך העמדה. עכשיו תסתכלו, זו עמדה חדשה, זו לא העמדה שקרן הייתה, הפיקו לקחים. קרן ומאור היו צריכים לצאת מהעמדה, בדיוק ב8, לצאת, לעשות סיור עם נשק. עכשיו שימו לב איזה נחיתות, מבחינת המיקום יש להם. הם נמוכים, הבתים למעלה, צופים עליהם כל הזמן. רואים כל ערב, בשעה 8, קרן ומאור יוצאים לסיור. אז אם אני מחבל, הכל ברור. אבל קרן היה לה אפוד מגן, גם למאור. אבל הטעות של צה"ל הייתה, ורבותיי, אני לא מייפה פה את צה"ל, אנחנו אומרים גם לדברים הרעים והלא טובים, וגם על הטובים. היה לה אפוד מגן של רסיסי, לא קרמי. זאת אומרת שאם מישהו יבוא וידקור את קרן, אז אולי, אבל פצצה או משהו כזה, להרוג אותה, זה היה צריך להיות אפוד קרמי ולא היה לה. אז היו כבר מחדלים. והפנס מאיר אליהם ב8, 20:03 שניות. עומד מחבל מבית שהוא איננו היום, הוא נהרס. עומד מחבל ויורה על קרן. קרן מקבלת בצוואר את הכדור, מתמוטטת במקום, אני לא צריכה להגיד לכם שהעורק הראשי עובר שם, והיא נהרגת במקום, מאור מקבל בבטן והם נופלים. בדיוק מגיעה הספקה, צפו עליהם מחבלים, בדיוק מגיעה הספקה של מזון, החייל בא, רואה את שניהם שוכבים על הרצפה, הוא כנראה כל כך נבהל, הוא לא הבין את הסיטואציה. אחר כך הוא התעשת, בינתיים קבוצה שישבה במערת המכפלה, שמעה יריות של אזרחים ששומרים, כיתת כוננות, באה מהר, לא הבינו מה קרה, חזרו בחזרה, איבדו זמן יקר. אחר כך חזרו עוד פעם. הרופא שקרן, לצערי, נהרגה, והייתה בידיו, היה חבר ששירת איתי בצבא. ואדם נוסף סיפר לי השבוע, שהוא דרוזי, ששירת בסביבה,
הם פוצצו את הבית הזה, הוא אומר לו, תגיד, אתה מכיר את הסיפור של קרן יעקבי? אבל אם אני מכיר, אני הייתי בין אלה שפוצצנו את הבית. פוצצו את הבית, וכשהלכתי לשם, הבית הזה לא היה. שבוע אחרי שהייתי, כלומר איזה אומץ, הסתבר שכמעט תפסו איזה יהודי שבא לבקר, וערבי דווקא הציל אותו והכניס אותו לביתו. יהי זכרה של קרן ברוך. המשפחה של קרן נסעה לטעת עצים ביער איתן, איפה שהסטף, ממש באזור הסטף, לזכר הנופלים. כל משפחה קיבלה שתיל לשתול. ואז המשפחה של קרן מסתכלת ואומרת, כל כך הרבה משפחות שכולות, לא יכול להיות. ואמא נוטעת עם המשפחה את העץ יפה, ואומרת, נתתי פרח לצבא. במקום זה קיבלתי עץ. יהיה זכרה של קרן ברוך. חושבת שבוכה נשבע